יש דקויות. כשאמרתי שאתה הבורא, לא התכוונתי אליך. לא התכוונתי לזה. אתה מוגבל. תכניס את האש, יישרף. תעשה פשע, יצרו אותך. לא התכוונתי אליך. לא התכוונתי למי שאתה חושב שאתה. התכוונתי למי שאתה באמת. תביא את ההבדל, אני אסביר לך. עכשיו, מה זה הבנתי? חבל הזמן. קודם כל הבנת, קודם כל הבנת. הבנתי הכל. רגע, שנייה, קודם כל הבנת שקודם לא הבנת אותי. כן, עכשיו אני מבין שאני מבין שאני מבין שאני מבין שאני מבין. אני אומר לי ככה, אין תשובות אותי, אני בעדן. אבל אני חדור לך, זה לא שתיים, אתה מבין? זה שלוש, זה רק שתיים. אתה הבנת, זה שתיים, אתה בורא. אתה לא בורא, אתה כן הבורא. אני לא, אני בשוק. אני שובה שאני אבין אותה. אני אומר לך, רגע, מה קורה פה? איציק, זאת אומרת, אני אתה מתכוון לאיציק, נכון? איציק הוא מוגבל, לא יכול לעשות מלא דברים, נולד וימות. ויש לו גוף וכל שם. מה שאתה יודע, מה שידעת על איציק אני מסכים. אני לא חושב שזה מוגבל. אולי זה טוב. לא, בסדר, זה שינוי, בסדר, משתר. מסכים איתי, נכון? כל מה שאתה חושב אני מסכים. מראש, קונטרול A, מסכים. עכשיו אני מוסיף משהו אחר. אני מוסיף, אתה כמו אצבע, בתוך גוף. כן. תחשוב, תדמיין, תדמיין, כן. שלאצבע יש תודעה. כן. תדמיין. עכשיו, שהאצבע אומרת, אני למי מתכוונת, אם יש לה תודעה, לאצבע, נכון? כן. עכשיו, אני מחדש לך, כן. עכשיו, כשהאצבע אומרת אני, אם השכל שלה יגדל, למי תתכוון? ליד, ואם יגדל, לגוף. כן. אני מחדש לך, שכשאתה אומר אני המוגבל, אתה צריך להתכוון לאני הלא מוגבל. כשאני אומר, אתה הבורא, לא מתכוון אתה, איציק, הבורא, זה אני מתכוון בסוף בסוף. במה? אני מתכוון לומר שאתה האמיתי, אני רוצה שכשתגיד אני, תתכוון לזה. עכשיו, כשאתה מתכוון לזה, אז אין שאלה, כי הכל זה כרצונך. כרצונך שאיציק יהיה מוגבל. זאת השאלה, עזוב אותך. איפה אתה בשלב הזה? אתה באצבע, איפה אתה הגעת? אני בשום שלב. אתה בשום שלב? לא, בשום כדי מאוד יותר. אני יוצא מכאן, אני הבנתי שיש תודעה, יש איציק. לא, לא שמעת איפה הייתה? שום מקום. שום דבר. לא, לא, איפה שם, לא שמעתי איפה שם. שום מקום. שאלה איפה אתה נמצא? לא יודע. באיזה שלב אתה רואה? אה, באיזה שלב. בסדר. עכשיו אני יוצא פה מהחדר, הולך לחיים מרגילים, בסדר? כן. יפה. אני רוצה ליישם את מה שלמדתי פה בחדר. כן. יפה. אני רוצה לשאול את עצמי, לא הבנתי בדיוק מה, עוד שנה, עוד 100 שנה, אני גם נגדם אותך. אחרי שחקרת אותה בשום מקום. מה זה עוזר לי? כל ה... אז אני אענה לך. שאני בכלל לא יודע מה זה עוזר לי בחיים. אז אני אענה לך. כאילו לקבל החלטות אני לא יכול. לעשות זה אני לא יכול. אני אתחיל להגיד שאני באמת אלוהים באיזשהו שלב, אם אני אתחיל יותר מודע, אני אתחיל להאמין בזה גם. אם הוא כבר בטוח שהוא הבורא. שמע, עזוב, אני אתחיל עוד פילים. בואי נראה לי את הפעד הייתו זה. יש פה סעד, אני אגיע, אני רוצה להבין מה אנחנו עושים פה. מה אנחנו עושים פה בחדר הזה, מה? גדול, גדול, אני מנסה לתת לך עוד פרספקטיבות שונות על אותו חיים. אולי אתם מלמדים פרספקטיבה, אולי אם אתה אומר... תלמד. נכון, מה אמרתי בהתחלה? רגע, ששאלת אותי איפה אני, מה אמרתי? לא אמרתי מה אמרתי. אבל ששאלת אותי בהתחלה, מה אמרתי איפה אני? לא יודע. נכון, נכון. מה אמרת פה? אם אתה פתחו שום דבר, אתה פתחו בשיחה, אל תתחו, אתה לא יודע איך שהיה עסק מה אתה פתחו. נכון. נכון. יש קורס, למד קוד, חברים, יש קורס. יום שישי, נכון, אני באתי לפה אחרי משחק מתקות. נכון, כן, עכשיו בוא נתקדם. אני אומר כזה דבר, ברגע שקורא לך דבר רע, יש הבנה שזה אני, ויש הבנה שזה אני. בסדר? עכשיו, מה שאני מחדש, שמהיבט מסוים, שאת אומרת אני, שתביני שזה לא רק זה אני, אלא שאני זה הגדול. והוא מתפלא מהסבלנות שלי, נכון? מתפלא, סוף הדרך. זה מהסבלנות? יש כאן רמות עברי, עכשיו בוא נתקדם. אז היבט אחד, לא, זה עובד ככה. את רצית איך הכל התחיל, שאת אמרת אני רוצה לשנות את ההתנהגות שלי. נכון? עכשיו, כשאת אמרת אני רוצה לשנות את ההתנהגות שלי, את התכוונת לאני המצומצם שלך, לזאת שיושבת פה. זאת שיושבת פה, יש לה התנהגות מסוימת, שהישות המצומצמת הזאת רוצה לשנות את עצמה, נכון? אני לא רוצה לשנות, אני רוצה להבין. להבין, להבין, רוצה להבין. אני רוצה
רוצה להבין. בסדר, את רוצה להבין. עכשיו, אני מחדש לחידוש, שתדעי שמי שאת באמת, זה לא זה הגוף, זה גם לא התודעה, זה אלוהים, הגדול, שמעל הכל. שכשאת אומרת, זה כמו נגיד שאת בתוך חלום, וכשאת אומרת אני, את צריכה להבין שאת זה גם מי שבתוך החלום, אבל אני זה גם מי שחולם את החלום. זה את מבינה? כן. מה הבנת? אני, כשאני אומרת אני, אז זה מאוד מצומצם. זאת אומרת, זה מה אני חווה, מה אני מרגישה, שלמעשה, בעצם האני הוא הרבה יותר גדול. הוא לא הרבה יותר גדול, הוא הכי גדול. הוא הכי גדול. זה כמו נגיד שאתה בתוך חלום, אני מסביר את זה לך, ושאתה אומר אני, אז מי זה אני? זה גם אני, שלא אתה, אבל אם עכשיו שנינו בתוך חלום, שלך. אז מי אני? מי אתה? אני, שלך, נכון? אז מי אתה? אז את מי יקחו לבית המשפט? אותך. אבל מי ירצה שיקחו אותך לבית המשפט? אתה. אתה רוצה שיקחו אותך לעצמך לבית המשפט, אתה מבין? זה לא אין פה סתירה. אני אעשה את זה עכשיו, אני אגיד שאני לא רוצה שיקחו אותך לבית המשפט. אני אענה לך. אם אתה תגיד שאתה לא רוצה שיקחו אותך לבית המשפט, לא יעזור לך. אבל אם אתה שחולם, תגיד, אני לא רוצה שיקחו אותו, או לא יקחו אותו. תמיד יהיה חולים שלו, אתה מבקש. מה? אז אני למעלה, אני חולם. אתה באמת, אתה עכשיו מחליט מה קורה שם? לא, אני חולם, אני למעלה. אתה עכשיו למעלה? אתה אבל לא למעלה. עכשיו אני למעלה, אני פה. מה זאת אומרת, אתה לא למעלה? אני רואה את זה שם, אני למעלה. לא, אתה רואה שאתה שם. לא, אני אהיה שם, אני לא חולם. אז תהיה שם, נכון, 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 נכון. מסכים איתי, מסכים איתי. אני מסכים איתך. אם תצליח להיות שם, אם תצליח להגיע למצב שאתה אומר, שולחן טוב באוויר, רוח, אז פתאום אתה אומר. נכון, מסכים לזה. אבל זה רק אם תצליח, להגיד לשולחן תרחך, הוא ירחך. אני מבין שזה רואה, לא, אתה אומר, לא, רגע, רגע, לא, די. אתה נחלם. חברים, מי שמדבר בחוץ. תקשיב. שאתה, מה אתה אומר? אתה אומר, אני רואה את עצמי שם. נכון. זאת אומרת שאתה לא שם. לא, אני שם, אני לא רואה את עצמי, אתה אמרת. לא, אם היית שם, היית רואה את עצמך פה. כן, אני שם רואה את עצמי פה, וצודק. אבל לא, תהיה אמיתי. נכון, אז אין שאלה, אתה, רגע, לא, די. אמיתים עצמו. לא, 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 לא. הוא אמיתים עצמו, אתה לא אמיתים עצמו. לא, אמיתים עצמו. עכשיו, אתה אמיתים עצמך? לא. לא, אני רוצה להבין, כי אני הבורא את ישראל, עזור אותך. אבל זה לא משנה, כי אני הבורא ואני אקריא את השיעור המתאים מעצמו, ואתה לא. זה לא משנה מה הוא אומר. בעולם שלך, אני אמיתי. זה לא משנה מה אתה אומר, אז אני אומר מה אתה אומר, תהיה אמיתי עם עצמך. תקשיב. אבל זה לא משנה, כי אני מחליט. זה החלום שלי. אתה נמצא בחלום שלי, אבל לא נמצא בחלום שלי, עכשיו את עצמך. טוב, טוב. תקשיב. אותי הבנת? אותי הבנת? רגע, מה הבנת אותי? שאלתי שיש אותי, ויש לה למעלה בחלום. שהוא גם אתה. שהוא גם אתה. אם אני אהיה למעלה בחלום, אז לא יקרה לי כלום. כי אני בחלום. מה זה לא יקרה לי כלום? יקרה לך, אתה עושה את הכל. לא, לא, לא. אם אני למעלה בחלום, אני מוגן. נכון. כי אני בחלום, נכון? אבל מוגן גם שאתה לא יכול להיפגע, אבל אתה גם לא יכול ליהנות. אין לך חסרונות, אתה יכול... החלום לא נהנה? לא, אם אתה זה שחולם את החלום, אתה מחוץ למשחק. אתה לא נהנה? אתה מחוץ למשחק. אני חולם, אני נהנה. אוקיי, אתה נהנה כחולם, בסדר? אני לא קורא לך חלומות כאלה עם הנה. נכון, נכון, נכון. אז אני אמר לך חולם, לא קורא לי כלום. נכון. נכון. בסדר. אז מהצד שאתה למעלה לא קורא לך שום דבר, מהצד שאתה פה, קורא לך דברים רעים וטובים. אתה יכול לבחור איפה אתה נזרק על עצמך. יש לי כל מיני סביאלים, כדורים, זריקות. בסדר. טוב, אז זה היבט ראשון. היבט שני אומר, שאת כאלוהים עושה את הכל, אבל זה לא כרצונך. תסתכלי, היבט אחד אומר, כל מה שקורה בעולם, אמרנו, לא יודע מה אמרת קודם. היבט אחד אומר, את כאלוהים עושה את הכל כרצונך. למה את עושה? כי ככה את רוצה. ואם את מבינה, אני כאלוהים רוצה שיהיה ככה, אין שום שאלה. אבל היבט נוסף אומר, אני כאלוהים עושה את זה, אבל אני עושה את זה בלי שאני ארצה את זה. למה שאני אעשה את זה בלי שאני ארצה את זה? כי אני כאלוהים יש לי מנגנון דפוק. מה זאת אומרת? למה? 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 כאלוהים הוא מושלם, והכל עצמו מושלם, ובכל זאת הוא משנה. אז אם אתה מושלם ואתה משנה, כנראה שמשהו עושה לך דפוק. נכון? תסתכלי. אני זאת שחולמת את החלום. עכשיו, מצד אחד, כל מה שקורה פה זה כרצוני. כרצוני, אז אין שום שאלה. אני רוצה את זה, אין בעיה. מצד שני, את אומרת, כן, אני עכשיו מצמצמת את עצמי לפה, אני יוצרת את כל המקום ואת הזמן, ובתוכם את עצמי, ויוצרת לעצמי רצונות וכו' וכו', ולמה אני עושה את זה?
כי המנגנון שלי דפוק. אני כאלוהים, רצוני נוצר נגד רצוני. רצוני נוצר. אולי השלמות שזה לסדר כל כך מחדש, זה השלמות. עוד פעם? אולי השלמות זה סדר מחדש כל הזמן. אני אסביר לך. תקשיב, תקשיב, תקשיב. אלוהים, בהגדרה, זה המקום שאין בו שום חיסרון, אין בו שום שינוי. מה זה אלוהים? אף אחד לא קבע את זה, מה אתה חושב? לא, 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 בשיח שלנו פה, אני לא קובע לך כלום. כשאני אומר אלוהים, אני מתכוון למקום שאין בו שום הבדל בין שום דבר לשום דבר. אני אומר שתוך כדי שאתה משנה, זה היה... אני לא מתווכח איתך. למה אתה לא מתווכח? עוד פעם, תקשיב, אלוהים משנה, בסדר? נכון, זה היה שלמות, זה שלמות. שנייה, אלוהים משנה. אבל אלוהים הוא זה שמשנה, הוא מחוץ, משנה. אז מה רבה לשנות? מעולה, אני לא אמרתי שלך. אני מסביר לך. אני אגיד לך מה אמרתי. אמרתי שהמנגנון דפוק של אלוהים. אני אסביר לך. אני אסביר לך. אלוהים מבחינתי, שתבין למה אנחנו מתכוונים, יש מקום, יש זמן. מה עשוי המקום והזמן? מכלום. לפני המפץ הגדול, כלום, זה הכוונה שאני אומר אלוהים, אני מתכוון לכלום. עכשיו, בכלום אין לנו שום תודעה, אין לנו שום רצון, אין לנו שום חיסרון, אין לנו שום מקום, אין לנו שום זמן. יש לנו שם בעיה כלשהי? לא. עכשיו, מה קורה למי שמנסה לפתור בעוד שלא קיימות? אתה לא יודע? זה מה שקורה. הנה, נהיה עולם. לא הייתה בעיה. מצד אחד אתה יכול להגיד את מה שאתה אומר. זה מושלם. אנחנו משנים, עושים, דינמיקה. מצד שני אתה יכול להגיד, אבל מי צריך את זה? לפני כן לא היה חסר שום דבר. למה לפתור בעוד שלא קיימת? עכשיו שני הצדדים. נכון? גם קודם אמרתי שיש שני צדדים. מצד אחד אתה אומר, כל העולם הזה, תראה איזה עולם יפה. נגיד שאומרים לך, יש לך את האופציה להחזיר את זה כמו לפני המפץ הגדול. מצד אחד אתה יכול להגיד, חרם, תראה מה עשינו, מה בנינו, זה יש מעניין. מצד שני אתה אומר, אבל מי צריך את זה? יש שני הצדדים. אז מצד אחד, כל מה שקורה לך... אתה לא ענית לי בכלל השאלה. אני לא פעם אומר, אני טוען, לא ענית לי, סיפרת לי סיפורים, מדע. מה רע בלהיות מושלם? מי אמר שאלוהים, המושלמות שלו זה לסדר כל מה תסדר? לא ענית לי, אתה אוכל לי כל מה לסדר? אמרתי שאני מסכים איתך. לא, אז אתה אמרת כבר שאתה לא מסכים, כאילו זה מצב פאק. לא, אז אני מסביר לך. אני מסכים גם איתך, אבל אני גם חושב שיש צד נגדי. אני אומר, אם אני אגיד לך משהו נגדי, אתה תגיד לי, אני מסכים איתך, אבל אני מסכים עם גרוש תאומי. נכון, נכון. אז אני לא אחר אין אלוהים, אתה תגיד לי, אתה צודק, נכון, אין אלוהים. עכשיו אמרתי לך שבחינתי אלוהים זה כלום. אבל עכשיו אמרתי לך שכשאני אומר אלוהים אני מתכוון לכלום. בסדר, אז מה זה שווה את זה אותו דבר? אני עושה את זה. שווה את זה אותו דבר. נכון. אני אשווה את זה אותו דבר, לא נרצף. יש לי דבר לך. טוב. אבל יש דברים שיש, יש דברים שאין, אנחנו חיים בעולם. ואני חושב שסדר את העולם, זה לא מה שאמרת לו, זה הסדר. שתוך כדי מסדרים דברים, זה תיקון הכי נכון. אישה שבבית, שיודעת להגיד בבית, זה היכולות גם האישה, סליחה. רגע, למה? לא, לא, לא. אתה לא אומר למה. יש סדר, יש. יש סדר. לא, תקשיב, רגע, שנייה, שנייה. תקשיב. בוא נהיה יופי שאתה שומע חיים לכם דברים, אני רוצה להחזיק את העולם שלהם קצת. תקשיב, תקשיב, יש פה אנשים. תקשיבו חברים, יש פה אנשים שחושבים שהם אלוהים, שהם ברות העולם, שהם יכולים לעשות מה שהם רוצים, ושאין הבדל בין שניהם. אני בן אדם, ויש הבדל בין שניהם, ועכשיו יש שקט, וככה זה צריך להימשך, עד ההפסקה. הבנת? זה הם פה חושבים שהם אלוהים. אני לא אלוהים, אני בן אדם, מפריע לי על האש. עכשיו תמשיך. אני אומר שכאילו... אתה כמו חלום שלי, לא? לא, די, ברצינות. אני רציני, לא, בחלום. כן. אני אומר שאישה, כאילו יש לו כוחות, אני שואל אותם את זה. לא, מה אישה? מה אתה עונה? זה ניצל הראש של האישה. אלוהים, כן? כן. שהוא מסדר את הדברים, זה לפי דעתי התכנון הכי נכון שתוך כדי הוא מעמד את הדברים. אני מסכים לך. אני חושב שהתכנון הכי גרוע זה להגיד זה ככה ושאר ככה. זה התכנון לפי דעתי לא נכון. וזה הפק. הנכון הוא כל מהן לסדר את הדברים בהתאם המציאות. אתה אמרת את האלה. גם קשר. אתה איש אמת. זה הדינמיקה שלנו פה. אתה איש אמת. למה אתה איש אמת? כי אתה אמרת לדעתי זה ככה. ואני מסכים איתך, נכון, לדעתך זה ככה, אבל לדעת יש מקום למי שעכשיו אחר אותך. אני אסכים לך לדעתי, אתה תסכים איתך, נכון? לא, אני אסכים איתך ברוב יותר. אני אסביר לך משהו, תקשיב, כל דעה בעולם יש לה מקום. כל דעה בעולם יש לה מקום. אז למה למדתי בכל מה שלמדתם? כל דעה זה דעה? אני אסביר לך, מה יצא לי, מה שלמדתי, שעכשיו הבנתי, שאני לא צריך להתווכח עם אף אחד. לדוגמה, זה בונוס גדול. אז למה אתה יותר מכוסה שלו, למשל? לא יודע, תקרא, תבדוק. תקשיב, זה לא למה אתה נותן לנו,
למה אני נותן? כי יש בזה יתרונות. האם יש בזה חסרונות? יש בזה גם חסרונות. מה היתרונות? שאם תקרא את זה, אתה תגיע למצב כמוני שזה לא יעניין אותך הספר. או שהוא יעניין אותך בצורה אחרת. אפילו אני קראתי אותו דרך, אפילו כתבתי אותו. זה כל כך עניין שאפילו כתבתי אותו. עכשיו בוא נתקדם. מאוד בקראתי אותו, ואפילו זה לא מעניין אותי. עוד יותר טוב. יש, אתה משוגע שלא יודע שהוא משוגע. עכשיו בוא נתקדם. עכשיו אני אענה לך. את רצית לשנות המציאות, נכון? תשובה אחת אומרת, את כאלוהים, כל מה שקורה זה כרצונך, למה? כי ככה את רוצה. מהצד שאת אלוהים וכל מה, שאת, כל מה שקורה זה מה שאת רוצה, הכל מושלם משהו. זה, את מבינה את זה? שאלה אם אני מזהה את הרצון שלי. אני אומר לך, אם תשאלי את עצמך... אני יכולה לזהות את הרצון שלי. אם תשאלי... בדברים, את הרצון שלך את לא יכולה לזהות, אבל קודם כל תסעי מי את בכלל. לפני איך אני מזהה את הרצון שלי, איך אני זה מי אני בכלל. אם תבדקי מי אני, תגלי שאת זה הבורא, את זה הראשון בשרשרת. עכשיו, וכשתביני את זה, אז כל מה ש... עכשיו, איך תדעי שאת אלוהים? כשתזהי שאת אלוהים, זה הרצון שלי, זה הרצון שלי, זה הרצון שלי, זה הרצון שלי, הכל זה הרצון שלי. עכשיו, והרצון שלי שאליעד לא יהיה לו כנפיים, והרצון שלי שאליעד ידבר איתך בשפה עברית ולא טורקית, זה הרצון שלי. הרצון שלי שאני, אליעד, לא ידע מה את חושבת, זה הרצון שלי. עכשיו, למה זה הרצון שלי? כי ככה אני רוצה כאלוהים. עכשיו, מהצד הזה, הכל מושלם. היבט נוסף אומר, מה זה הכל מושלם? הכל גרוע. אתה כאלוהים, היה לך טוב גם קודם, ועכשיו סתם צמצמת את עצמך. בראת, יצרת רצונות, יצרת חסרונות, יצרת בעיות, זה מה יצרת מזה? נקודה אחת. זה גם היבט. זאת אומרת, היבט אחד אומר, המציאות הזאת היא הכי טובה, כי הכל זה כרצונך. אם תביני שאת, תחשבי שהבנת שאת אלוהים, שיש תהליך איך להבין את זה. תחשבי שהבנת שאת זאת שחולמת את החלום. לא את אלוהים, לא את. את קרובת משפחה של זה שחולם, במקרה זה את. את, עכשיו אנחנו בתוך חלום של אלוהים, ואת, שאת אומרת אני, זה אלוהים. זאת אומרת, אני רוצה, את מתכוונת, אלוהים אומר, אני רוצה דרכך. בסדר? עכשיו, מהצד הזה, כל מה שקורה, זה מה שאני רוצה. נכון? עכשיו, מצד אחד זה הכי טוב, מצד שני זה הכי גרוע. למה מצד אחד זה הכי טוב? כי זה מה שאני רוצה, זה טוב. מצד שני, אבל אני אלוהים, הכל מושלם לי, למה שאני רוצה לסבך את עצמי בסיפור הזה? מקום, זמן, צמצום, רצון, מה זה נותן? גרוע, כאילו, מה זה נתן? אז נדפקת, אם את כאלוהים יוצרת בעיה, אז אין איזה פתרון. כי את כאלוהים יוצרת את הבעיה. אז למה אני יוצרת הבעיה? בעיה? נכון? אין לזה תשובה. בעיה, הכל גרוע, נכון? החיים גרועים. תראי, מצד אחד, למה את יוצרת את זה? כי ככה את רוצה, זה הכי משמע. אני עושה שלוש תאונות, למשל. זה אומר שלא, אני אסביר לך. מה, איפה פה, כאילו? זה אומר שלא לבן. לא, זה אותי מסביר, לב. זה אומר, זה אומר שלא הבנת את מה שאני מסביר. אוקיי. את מפספסת משהו בסיפור. כשאת אומרת אני, את מתכוונת לזאת שושלת פה על הספה, נכון? נכון, ברור. יפה, והיא עשתה שלוש תאונות. נכון. אני אבל לא מדבר עליה. אני רוצה שתחשבי שכשאת אומרת אני מתכוונת למציאות. הבנת? לא. זה קשה להגיד את זה. בסדר. זה יפה. עכשיו, דוגמה, תחשבי שאת אצבע. תחשבי שאת אצבע. ואת אומרת אני, למה את מתכוונת לאצבע? אבל אני רוצה שכשאת אומרת אני, תקשיבי. מתי ישנת לאחרונה? לפני 10 שעות. חלמת חלום כלשהו? כן. עכשיו, בחלום, נגיד שעכשיו אנחנו מקרינים את החלום שלך. צילמנו, מקרינים. אפשר לראות.